את הסלון חוצה פתאום אורחת זרים, אורחת זרים פוסעת לנו בין החדרים, סופת אבק גונך נחנק בתוך אגרוף מכה כתוף, ליבי המסתחרר. מגנט קטן ניתק לפתע מן המקרר. את הסלון חוצה פתאום אורחת זרים, אורחת זרים פוסעת לנו בין החדרים, סופת אבק גונך נחנק בתוך אגרוף מכה כתוף, ליבי המסתחרר. תשוקות חמקו, הסתודדו, קירות הבית נרעדו. אורחת זרים פוסעת, אורחת זרים פוצעת, אורחת זרים חוצה את קורסאות הדוב, ואת נושמת בטירוף, אני בוער בכל הגוף. צפוף, צפוף בתוך הזוב, סיכה חדה נמעצת שוב בתוך פרפח עצוב. פתאום אורחת זרים, אורחת זרים פוסעת לנו בין החדרים, סופת אבק גרונך נחנק בתוך אגרוף מכה כתוף, ליבי המסתחרר, ליבי המסתחרר. תשוקות חנקו, הסתודדו, קירות הבית נרעדו. אורחת זרים פוסעת, אורחת זרים פוסעת, אורחת זרים חוצה את פורסאות הדוב, אורחת זרים פוסעת, אורחת זרים חוצה את פורסאות הדוב, ואת נושמת בטירוף, אתה בוער בכל הגוף. צפוף בתוך הזוג, סיכה חדה נמעצת שוב לתוך פרפח עצוב. את הסלון חוצה פתאום אורחת זרים. הצליח. אני אתלה כביסה, אתם עלי מדיח. עוטפי תשוקת חינם שוב יוזרמו לים. שניים את אומרת זה המון אדם, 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 שניים את אומרת זה המון אדם.